בטבלה הזו שמצא אותה ביסודה, היא מבוססת על ממצא שמצא דורון ויסום, כמה תוספות שלי ואני יעביר את הדברים. יכול להיות מאוד מעניין שזה אפשר למצוא כמובן באתר של דורון ויסום, torahcode.c.il, ושם הוא עשה ניסיון מאוד מעניין. בתחילה הוא חיפש מפגש הכי טוב של קיום מצוות, קוף יוד וו מם, פה כל שתי אותיות, ומצוות ממש מופיע פה, מה זה המפגש הכי טוב. אחר כך הוא גילה והוא מצא שמעשה הפסוק וישמור משמרתי מצוותי חוקותי ותורותי מתאים גם לביטוי שמופיע פעם אחת בתורה בספר בראשית. אתם יכולים פה לראות מפרק א' בבראשית, ממשיך לפרק מ"ג, והביטוי הוא בקיום מצוות. מה בקיום מצוות? שגם מוזכר פה וישמור משמרתי מצוותי ותורותי, וכמובן הדבר הכי מעניין שהוא מצא, שבזכות זה לזרעך אתן את הארץ. כן, כמובן שהארץ ניתנת לישראל בזכות קיום התורה מצוות. במקומות כמובן מוזכר הקשר בתשמור ונתתי לך את הארץ. אם כן, המעניין הוא בממצא של דורון ויצטום, המפגש הכי טוב של קיום מצוות, קיום כל שתי אותיות עם מצוות פה, ובדיוק בפסוק שמדבר על שמירת המצוות החוקים והתורות, ובקיום מצוות עם ההבטחה של הקדוש ברוך הוא לישראל, לאברהם, לזרעך אתן את הארץ. הוכחה ברורה שנתינת הארץ, קיום בארץ, תלוי בשמירת המצוות. אנחנו רצינו רק לראות עוד איזה פרטים, וראינו פה גם שהמילה תשובה מופיעה, מעניין תשובה, כידוע שזה היסוד, והיות ואנחנו עוסקים בשנת תשע"א, של הרבה קבלים כתוב מקובלים, מופיע הרבה מקומות, שנה ראויה לתשובה, אם ישראל באמת יקמו את התנאי, לעשות תשובה, כפי שהרמב"ם אומר, אין ישראל נגלה מביא תשובה, כלומר תשובה, יכולה להביא לגל משיח, לגילוי של משיח בשנה הזאת שמצויים בה, תשע"א, רק בתנאי שתהיה תשובה. בכל זאת, הדברים המעניינים בעצם בלויים על מה שדורון ויצנג מצא, את הקיום מצוות והביטוי בקיום מצוות עם הפסוק שמדבר על כך, וההבטחה האלוקית לזרעך אתן את הארץ. אם כן, ללא ספק, חוץ מזה שיש בזה הבטחה לעם ישראל, בזכות קיום המצוות, הוכחה ברורה מאוד למשמעות של דילוג שמופיע במיקום הנכון ובתנאים שמלמדים שהוא משמעותי ביותר, הפגישה הטובה ביותר והופעה היחידה בתורה.